השעה 5 בערב, ובדיוק הבנתם שצריך להגיש מחר את הדוח שדחיתם את העבודה עליו. זה הזמן להתרכז, לפתוח את המחשב ולבדוק את הטלפון. אולי להתעדכן בערוץ היוטיוב האהוב עליכם. למעשה, אתם צריכים כנראה להכין ארוחת ערב קודם. אתם בדרך כלל אוהבים לבשל, למרות שקשה לענות עם העבודה הזו שיושבת עליכם. ודרך אגב, כבר די מאוחר. אולי אתם צריכים פשוט לנסות שוב מחר בבוקר. זהו מעגל הדחיינות. ואני מבטיח לכם, כולנו היינו שם. אבל למה אנו ממשיכים לדחות אפילו כשאנו יודעים שזה מזיק לנו? בואו נהיה ברורים, דחייה של משהו היא לא תמיד דחיינות. ניהול זמן אחראי דורש להחליט אילו משימות חשובות ואילו משימות יכולות לחכות. דחיינות באה לידי ביטוי כשאנו נמנעים ממשימה שאמרנו שנעשה בלי סיבה טובה. למרות שאנו מצפים שההתנהגות שלנו תביא לתוצאות שליליות. ברור שזה לא הגיוני לעשות משהו שאתם מצפים שיפגע בכם. אבל באופן אירוני, דחיינות מתרחשת מפני שהגוף שלנו מנסה להגן עלינו. במיוחד באמצעות הימנעות ממשימה שאותה אנו תופסים כמאיימת. כשאתם מבינים שאתם צריכים לכתוב את הדוח, המוח שלכם מגיב כמו שהוא היה מגיב לכל איום מתקרב. האמיגדלה שלכם, מערך של תאי עצב שמעורב בעיבוד רגשי וזיהוי סיכונים, משחרר הורמונים שכוללים אדרנלין ומפעילים תגובת פחד. הפאניקה שנוצרת מהלחץ הזה יכולה להתגבר על הדחף מקליפת המוח הקדם מצחית שלכם, שבאופן טיפוסי עוזרת לכם לחשוב לטווח ארוך ולווסת את הרגשות שלכם, ובאמצע התגובה הזו, הילחם, ברח או קפה, אתם מחליטים לטפל באיום על ידי הימנעות ממנו וביצוע משימה פחות מלחיצה. אולי התגובה הזו נראית קיצונית. אחרי הכל, זה רק מועד הגשה, לא התקפת דוב. אבל יותר סביר שנדחה משימות שמעוררות רגשות שליליים כמו דאגה, חוסר יכולת וחוסר ביטחון. מחקרים על דחיינות של סטודנטים באוניברסיטה גילו שהיה סביר יותר שהמשתתפים ידחו משימות שהם חשבו שהן מלחיצות או מאתגרות, והתפיסה של קושי המשימה גוברת ככל שדוחים אותה יותר. בניסוי אחד, הסטודנטים קיבלו תזכורות ללמוד לאורך היום. בזמן שהם למדו, רובם דיווחו שזה לא היה כל כך נורא, אבל כשהם דחו משימות, הם דרגו בעקביות את הרעיון של למידה כמלחיץ מאוד. ולכן, גם היה להם קשה מאוד להתחיל. בגלל שהדחיינות מונעת מהרגשות השליליים שלנו, ישנם אנשים שרגישים אליה יותר מאחרים. אנשים שמתקשים בביסות הרגשות שלהם, ואלו שנאבקים עם הערכה עצמית נמוכה, הם בעלי סיכוי גבוה בהרבה לדחיינות, בלי קשר לכמה הם טובים בניהול זמן. עם זאת, זו תפיסה מוטעת נפוצה, שכל הדחיינים עצלנים. בגוף ובמוח, עצלנות מתבטאת על ידי חוסר אנרגיה ואפתיה כללית. כשאתם מרגישים עצלנים, יש סיכוי גבוה יותר שתשבו בלי לעשות כלום מאשר שתסיחו דעתכם ממשימות לא חשובות. למעשה, אנשים רבים דוחים משימות בגלל שאכפת להם יותר מדי. לעתים קרובות, דחיינים מדווחים על פחד נורא מכישלון, וכי הם דוחים משימות בגלל שהם מפחדים שהעבודה שלהם לא תעמוד בסטנדרטים הגבוהים שלהם. בלי קשר לסיבת הדחיינות, לרוב התוצאות זהות. סביר שדחיינים יסבלו מחרדה ודיכאון, תחושה מתמשכת של בושה, רמות לחץ גבוהות יותר ומחלות פיזיות שמקושרות ללחץ גבוה. והגרוע מכל הוא, כי למרות שהדחיינות פוגעת בנו בטווח הארוך, היא באמת מפחיתה זמנית את רמת הלחץ שלנו. ולכן היא מקבלת חיזוק כתגובה גופנית להתמודדות עם משימות מלחיצות. אז, איך נוכל לשבור את מעגל הדחיינות? באופן מסורתי, אנשים חשבו שדחיינים צריכים לפתח משמעת ולעבוד במסגרת נוקשה של ניהול זמן. אבל כיום, הרבה חוקרים סבורים שההפך הוא הנכון. להתייחס לעצמכם בקשיחות מופרזת עלול להוסיף רגשות שליליים למשימה ולהעצים את האיום. כדי לנטרל את תגובת הלחץ הזו, אנו צריכים להתמודד עם הרגשות השליליים האלו ולהפחית אותם. כמה אסטרטגיות פשוטות כוללות שבירה של המשימה לחלקים קטנים, או כתיבה ביומן על הסיבות שהמשימה מלחיצה אתכם והתמודדות עם החששות האלה שברקע. נסו לסלק הסחות דעת שקרובות עליכם והופכות את הדחייה האימפולסיבית לקלה יותר.
ויותר מהכל, זה עוזר לפתח גישה של חמלה עצמית, לסלוח לעצמכם, ולבנות תוכנית כדי שתצליחו יותר בפעם הבאה. בגלל שתרבות שמעודדת את המעגל הזה של לחץ ודחיינות, פוגעת בכולנו בטווח הארוך. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאינכם יודעים. הרשמו ושימרו על הסקרנות.